והנה המשחק הזה יוצא לדרך עם כדור ראשון של חולון. ווטרס שחרר את אסל בצבע, רנג אסל, נקודות ראשונות לחולון. הריין סמית, צריקה חופשי לבדו מחצי מרחק, הריבאונד הזה של גרין מתחת לסל לשתי נקודות ראשונות של הגלבוע. היל הולך פנימה לאסל, ויהיה מעניין לראות איך מתמודדת איתו גלבוע בצבע. פרנק אסל כבר עם 4 נקודות, דייסון רוצה לרוץ בצד הנגדי כל הדרך פנימה, והפעם הוא מתקן מקרוב מה שלא הצליח לו מבחוץ, הוא מצליח לעשות לאפ קליל. יש לנו משחק קצבי מהיר, ההתקפה מצד לצד, ויבזורי עם עוד 2, יש לו כבר 4 דגן יבזורי. זה פעם נוספת היל מבחוץ, לא מבטר את חולון, וגם ווטרס מנסה לשלוש, והנה זה נכנס לו. יודע למה הוא זורק מבחוץ, דומיניק ווטרס. דומיניק ווטרס. והנה, אנחנו מדברים על ווטרס והייז, עם המשקפיים המיוחדים הערב, קני הייז. היל על הגב שלו, עדיין עניב גרין משאיר את הכדור לשמחון. יופי של התקפה של גלבוע גליל. מסדר תרגיל קני הייז, הולך לבדו, וגם עושה את הנקודות. קני הייז. 4 ריבאונדים. איזה שחקה נהדרת של ווטרס לעוד 2 שלו, יש לו כבר 15 הערב. דייסון ל3, טווח מטורף, שלושה ענקית. ג'רום דייסון, 3 נקודות. היל מול וואט, משאיר את זה לדייסון, מסדר לו שם את החסימה. היל 10 שניות לזרוק, דייסון ל3, נכנס ג'רום דייסון. ערב גדול לדייסון עם 17 נקודות. והנה זריקה רעה מאוד של הייז, והיל עם הטנק האדיר הזה מחזיר את היתרון לגלבוע, לחולון, הקבוצה המקומית. 70-69, 75-74. עכשיו הייז להתקפה, הולך פנימה לגרין, וואט מתחת הסל בין 2, חזרה לגרין, יש כאן סל, יש גם עבירה. יניב גרין, האיש החם של גלבוע גליל. חולון תחפש כאן שלושה, ווטרס עם הכדור, דומיניק ווטרס, יש לו ערב מצוין עם 17 נקודות. ווטרס גבוה גבוה, בת הבת והחוצה. היל עכשיו ל3, גם זה הולך החוצה, והגלבוע תנצח את המשחק הזה. 78-75, ניצחון 60 ברציפות לקבוצה של ליאור לובין.